ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. שהקדוש ברוך הוא, שאין עוד מלבדו, יברך את כולנו, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני קודם כל רוצה לברך את מזמינת הערב, בעלת הבית, את האחות, חברה, שבעזרת השם, המיגרנה תעבור לשונאי ישראל עוד הלילה, אמן. פתאום תראי אותם בלילה בית חולים, כאבי ראש ככה, בגלל שהם שונאים אותנו. ולהצלחת כל לבת שלך ולגברים שנמצאים כאן, ולמיכאל, שנראה לי שיהיה נתן לו לך ככה נגיחה מרחוק ככה, לא יודע, לתת לך בראש היום, אבל בעזרת השם אנחנו ככה, הם לא רואים אותך להבדיל משיעורים אחרים בבית כנסת, אבל לפני שהתחלנו את השידור ואת את הצילום, אז באמת הייתה פה שיחה של כמעט חצי שעה, שעברה, אם תשימו לב, ממש כמו 5 דקות, ממש כמו חלום, כמה שניות. והיו פה דברים שככה הכרנו אחד את השני קצת. אז אני יודע שאחד פה אוהב יין, אחד פה אוהב ככה לזה, ואחד פיצה, והאחד זה, ושתבח שמו, ככה הכרנו ככה את הנפשות בקטנה. אבל באמת, המטרה של השיעור הזה זה מטרה של אחד שנבין מה אנחנו עושים כאן, לאן אנחנו הולכים מכאן, ומאוד מצפה לנו. כי אנחנו נמצאים בדור שכמו שכבר אמרתי בשיעורים הקודמים, בסדרה של השיעורים שאותה אני ממשיך כאן היום, ואם אני לא טועה ככה, בעלת הבית שעוקבת באדיקות ובהרצה, אז היא כבר אמרה שהשיעור הזה זה שיעור רביעי בסדרה, על הגמרא בסנהדרין צדיק זין עמוד ב', מה יקרה בעקבות משיח, בדור שבן דוד בא בו, מה אומר רבי נחמיה שם, אז כבר דיברנו על, על הסימנים, ודיברנו על... על מה לא דיברנו בגמרא הזאת. והיום, כאן איתכם היום, אחרי שדיברנו על ההזות שהיא תרבה, ועל היוקר בחולון שדיברנו, שהוא יעוות, אנחנו פה היום מדברים על עוד שלב בגמרא, ונסביר אותו גם באיך שהוא נשמע, וגם בדברים קצת יותר עמוקים, בשיעור ביחד איתכם, ששווה את כל העון ואת כל ה... כל מה שיש בעולם. אתה יודע, אני אומר, אנחנו הולכים לפעמים לשמוע דרשה של איזה מישהו, פרופסור, לענייני בלבולי מוח, ומשלמים לו און עתק. יושבים ומרותקים לדברים שאחרי כמה דקות לא מעניינים אף אחד. אתה לפעמים שומע אנשים שאני לא יודע איך אפשר לשמוע אותם. ראשי ממשלות ש... היו כמה שנים נשיאים, על כל הרצאה מקבלים מאות אלפי דולרים. ואני לא יודע מה יש להם למכור שם. בטח לא חיים. וכאן היום אנחנו בשיעור שממש נותן חיים, מבהיר את החיים, וגם מלמד לאן אנחנו מכאן הולכים. אז הנושא שלנו היום זה, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. זה נשמע פשוט. זה נשמע, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. אמנם זה 5 מילים. אמנם זה נשמע, טוב, הגפן תיתן את הפרי שלה, היין ביוקר. מה אתה מבין? שהגפן נותנת פרי, מה הגפן יוצא מהגפן? מעלה גפן, מה יוצא? הפירות שלה, הענבים שלה. והענבים, מה מביאים? יין. והגמרא אומרת, והיין, מה הוא יהיה? ביוקר. אחד מסימני הגאולה, בשביל לדעת, האם אני נמצא בתקופת גאולה? האם אני נמצא, כמו שאומרים בחדשות, אחרית הימים? האם נמצאים בתקופה ש... זו התקופה שהרבי מלובביץ' במשך 90 וכמה שנים שהיה חי? האם זו התקופה שעליה הוא חלם ולה הוא ציפה? שהרבי מלובביץ' נפטר בשנת 94, אני הייתי בן 12. ביום שהוא נפטר, יום אחרי זה המולדת העברי שלי. ו' בתמוז. ואני קורא, כמו ככה, גם ככה, בשבת האחרונה, קראתי ספר שנקרא גאולה ומשיח, שכתבו על הרבי, מה היה החזון שלו מגיל קטן. עוד משהו היה קטן, לומד בחיידר. ואתה רואה שהוא מדבר רק על גאולה ועל משיח, שזה אחד מיסודות העם היהודי, יש לו 13 עיקרים לרמב״ם, ואחד מ-13 עיקרים זה, אני מאמין באמונה שלמה שמשיח צריך להגיע כל רגע ואני מצפה לו ומחכה לו שיבוא. יהודי שהוא לא משיחי,
אז הוא לא יהודי. תבין, יש גויים שמפרסמים את עצמם במיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים, כדי להפיץ את תורת ה-New Bible, או האמונה שישו הוא האלוקים. זאת אומרת, להם מותר להיות משיחים, שהם מאמינים בעצם במשיח שקר, באדם שבגד ביהדות שלו, באדם שזרק את האמונה שלו, כדי להיחשב משהו בכדור, ולא להיות איזה אחד שהרב שלו מדיר אותו. אז הם משיחים, ומותר להם. ולנו שאנחנו יהודים משיחים, אז צוחקים עלינו, מבזים אותנו. יש אנשים שקוראים לנו היהודים המשיחים. אוי ואבוי, אומרים, כן, אני מדבר לך בשפה בחוץ, ביבי רוצה להקים ממשלה עם פלוני אלמוני ועם המשיחיסטים. זאת אומרת, המשיחיסטים זה נהיה מילת גנאי, שבעצם זו מילה ראשונה ליהודי. זו מילה שהיא הולכת יחד. היא מילה לא נגד, אלא היא מתחברת למילה יהודי. מה זה יהודי? יהודי זה אני מאמין באמונה שלמה, ואני מצפה לו שיגיע, ואחכה לו שיגיע בכל רגע, ואני ממתין לו, ואחכה לו למי? למשיח שיופיע בכל רגע. זה יהודי. יהודי זה אני מחכה שתבוא גאולה. שהכדור הזה יגיע לסוף שלו. שתהיה התחלה חדשה. כי הכדור הזה כבר מיצה את עצמו. אנשים פה כבר מיצו את עצמם. הבלבול מטורף. התסכול גודל. השיגעון כבר איבד אפילו. אפילו המשוגעים כבר איבדו את הרמה של השיגעון שיש בהם. אנחנו הגענו ככה לאיזה סוף. ומה יקרה בתקופה שיבוא משיח? שאני ואתה, מיכאל, וכולנו כאן צריכים לחכות ולצפות לה, שתגיע כמה שיותר מהר. מה יקרה? הגפן תיתן פריה, והיין ביוקר. אתה יודע, ממה שאני מבין פה, הגפן תיתן את הפרי שלה. זאת אומרת, כשאתה תלך ליקב, אתה תלך לגורן, ואתה תלך למקומות שיש שם גפנים, אתה תראה שם גם ענבים. זה לא שעכשיו אין גפן, ואין ענב. יש ענבים. הגמרא אומרת, הגפן מה תהיה? היא תיתן מה את הפירות שלה. אבל מה יהיה? היין יהיה ביוקר. אני רוצה להגיד לך מה הגמרא כותבת, ומה רבותינו אומרים, ואחרי השיעור, בסוף השיעור, אני רוצה דווקא ממך, לא שאחרים פה פחות חשובים, אבל אתה החבר שהבאת פה חברים, ואח שלך הוא קטן ממך בכמה ימים, ואתה הבן של אמא ש... כמו שאמרתי, נסעת לאוסטרליה, אנשים בבית לא שמעו, אתה נסעת לאוסטרליה, שאמא הייתה... חילונית. חילונית גמורה. לגמרי. לגמרי. וחזרת ל... אחרי שנתיים. אחרי שנתיים שאתה חוזר, אמא עם כיסוי ראש. ברוך השם. אתה יודע, בעולם שלנו היום זה הפוך. זה הילד חוזר בתשובה ואבא מתנגח בו. פה זה אמא חזרה בתשובה והילד לא מצא במי להתנגח, חוץ מבאמא שלו. אבל אנחנו נראה אחרי השיעור הזה, שזה שיעור ראשון של הבן שלך, אחרי 29 שנה על הכדור, שהוא שומע שיעור תורה. אז תראה כמה זכיתי שאתה שומע את השיעור שלי. אז בוא תקשיב לשיעור שלנו היום. אומרת הגמרא, הגפן תיתן פריה. הכוונה שהגפן תיתן פריה, יהיה שפע בעולם. יהיה הכל מהכל. לא יהיה חסר שעצים ייתנו פרי. למה יש עץ בעולם? מה כתוב על האדם? אדם, עץ, השדה. אדם דומה לעץ. יש לו תקופות, כמו לעץ. יש לו רגעים. הוא פעם מלבלב. הוא נהיה ירוק. הוא מביא צבע. הוא מביא פרי, הוא מביא פרח. אחרי הפרח פרי. אחרי הפרי שיורד, הוא פתאום, בלי הפרי שלו, הוא נהיה עצוב. הוא נהיה שחור. הוא מתייבש. ושוב חוזר חלילה. ככה זה גם בן אדם. אדם יש לו עונות. אדם יש לו תקופות. אדם לא צריך לחיות בהרגשה שהכל טוטים והכל ורוד והכל נוצץ. גם לזה שנראה לך שהכל נוצץ להם, יש להם ימים שחורים ואפרוריים וקשים וניסיונות וקושיים ומה לא. אנחנו נמצאים בתקופה שהגפן תיתן פריה. יש מלא פירות, יש מלא ירקות, יש מלא ביצים, יש מלא בשר, מלא משחטות, מלא ברים, מלא דיסקוטקים, מלא אולמות אירועים,
מלא מסעדות, מלא סושיות, ומלא בורגרים, ומלא שוארמות, ומלא, מלא, מלא שדות תעופה, מלא מטוסים, מלא חברות, מלא סטאר... מה אתה? תגידי רק מה אין מלא. חנויות בגדים, מותגים, בדים, סוגי נעליים, סוגי הור, סוגי משקפיים, שמות, זמרים, שירים, ריקודים. מה אין היום? כדורגל בצבעים, מסכים ענקיים, פלזמות, שידורים. מה אין היום? מי חלם על טלפונים? אתה בן 29? כשהיית בן 12, אתה ידעת מה זה לעשות ככה כל 5 שניות? אתה חשבת שאתה נמצא פה ויש לך חבר באוסטרליה, אתה תגיד לו היי, והוא שם שומע אותך? זה לא היה אפילו בחלום, אולי בסרטים ההוליוודיים, בפנטזיות, הסרטים שהתוכן שלהם הוא פנטזיה ומרתק ודרמה. יש לך הכל היום. הגמרא בא ואומרת, בתקופה שדור שבן דוד בא בו, הגפן תיתן את פירה. יהיה גפן, יהיה פירות, יהיה שפע. יהיה הכל, יהיה הכל. אבל היין, התוצר של הגפן, יעלה ביוקר. כל מה שיש לך היום, עולה לנו ביוקר. כל השפע שיש בכל העולם, בסוף הוא זה שגרם לנו להיות פושעים בעולם. שים לב, אותיות שפע, זה אותיות פשע. השפע גרם לנו לפשוע. הריבוי גרם לנו לחמוד. הכל מותר גרם לנו להגיע למצב שאסור. איתרנו את מה שאסור ואסרנו את מה שמותר. אני תמיד אומר בשיעורים שלי, שהיה מעט גפן, שהיה מעט יקב, שהיה מעט יין, מעט סוגים, בת כמה את שתהי בריאה? 58. בגיל 20 שלך, כמה סופרמרקטים היו? לא, היה אחד יד הבית. שקם, אני יודע, שופ, אני יודע. ככה, סופר קטן. היה חנוונים, מקולת. מקולת ליד הבית. כן, היה שתי חנויות בגדים, שתי מתחרים בבעיר, משהו כזה, נכון? אני לא טועה, אני לא... אני לא איזה, תגיד מירושן, לקחתי 200 שנה את מיכאל אחורה. אני לוקח אותה ככה, אתה יודע מה, אני לוקח אותה בגיל שלך. היה כלום. ותשאל את אמא שלך, ותשאל את החברה האחות פה, שהיה כלום, אבל היה הכל. היו חתונות קטנות, אבל הם היו עם לב גדול. היה מעט חנויות בגדים, אבל לרוב הם היו צנועים והם חממים. היו מעט סוגי נעליים, אבל הם היו נוחים וטובים. היום אתה קונה נעל ב-800 שקל והיא חד פעמית. פעם ב-800 שקל, שנה שלמה, 12 ילדים היו נועלים נעליים חדשים ומבסוטים מהחיים. זאת אומרת, הגענו לדור שהגמרא אומרת שדור שבן דוד בא בו, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. זאת אומרת, לא יהיה מצב שלא יהיה. יהיה. רק יהיה קשה להשיג את מה שיש. יהיו הרבה נשים, יהיו הרבה יפות, יהיו הרבה בחורים, יהיו מלא חתיכים, ויהיה מלא זהב, וקעקועים, ויהיה מה לא, יהיה מלא. אבל זה יעלה ביוקר. הגמרא אומרת, זה יהיה ביוקר, אתה תשלם ביוקר על השפע שיש. מרוב השפע והמתירנות שיש, היום כל גבר שני בוגד, וכל אישה שלישית רביעית בוגדת, וכל ילד שני חוצפן להורים, ודורש דברים שלא דרשתי מההורים שלי בחיים. זאת אומרת, פעם היה גפן, והיה פרי, והיה מעט, ועלה זול. והיום יש הכל, וזה ביוקר. יש גמרא בכתובות, סמכי עמוד א', ושם אומרת הגמרא, כוס ראשונה לאישה יפה לה. שותה כוס אחת של יין, בתנאי שזה עם בעלה, אז יפה לה. אם זה לא עם בעלה, לא יפה לה בכלל. כוס שנייה, כבר מה? מה אתה חושב שכוס שנייה עושה?
אתה אומר פחות טוב. הבדלה. הבדלה, אומר שלומי. היין, הוא טוב או לא טוב? הוא טוב במידה. הוא טוב מי שותה אותו. באיזה זמן שותים אותו? אנחנו מצווים בפסח לשתות 4 כוסות. ובערב שבת לשתות כוס של יין. ובהבדלה של שבת אנחנו שותים כוס של יין. שותים את זה במתי? מעט במצווה. ולא הרבה בתומה. כי כשאתה עושה דברים במצווה, אז יוצא לך מזה טוב. אבל כשאתה יוצא מזה, ואתה עושה מזה בתומה, משתמש במה שהשם נתן לפרסטיג', ליוקר, אז היין יעלה לך ביוקר. כי כוס שני, ניבולה. מה ניבולה? בכוס שני שהיא שותה, כוס של יין של פעם שהייתה שותה, היא כבר הייתה מנבלת את הפה שלה. היא כבר הייתה אומרת בפה שלה דברים שלא כל כך נעימים, אפילו אפשר להגיד בשפה שלנו גסים, ובטח לא צנועים. אומרת הגמרא בכתובות כוס שלישית, טובעת בפה. היא תבקש לך דברים שאתה לא היית מעיז לבקש אפילו ממנה. וכוס רביעית, אפילו חמור בשוק טובעת ואינה... היא מבקשת לעשות דברים שאפילו הגויים, שבשרם שר חמורים, ככה מביא הבן יהוידע, שאפילו הגויים לא היו מעזים לעשות או לבקש לעשות. מי עשה את זה? היין. מה היין יצא פה שמה הוא? יש אותו, אבל מה הוא יצא? שהוא עולה לך ביוקר. כמה ילדים בדרך נסעו אחרי ששתו ורצחו על אופניים ילד באמצע נסיעה? למה? כי הוא היה שתוי. היין עלה אולי 200 שקל. הבית סוהר 30 שנה ועורכי דין, מה כמה עלה להם? ביוקר. כמה אנשים התקשרו אליי ואמרו לי, הרב, אני מותרת לבעלי? מה קרה? מה קרה? למה? אומרת, אני קמתי ואני לא זוכרת איך הלכתי לישון. נקום, אני יודעת איפה קמתי. אבל איך נרדמתי שם, אני לא זוכרת. הייתי שטויה. אני עכשיו לא יודעת, אני חוזרת הביתה, אני מותרת לבעלי או אני אסורה לבעלי? שקור אותי. היין הוא משקר, הוא משחרר, הוא משקר את האדם. השקו אותי. השקו אותי? נתנו לי לשתות? אולי היין עלה 30 שקל, 2 ב-30, 3 ב-50, זה לא כל כך ביוקר. אבל התוצאות של היין, שיש אותו המון, התוצאות שלו ביוקר. הפעולות שעושים היום עם היין, הן ביוקר. אתה יודע, יש לי בחור בצפון, כשאני נכנס הביתה, ילד מתוק, אני ממש אוהב אותו, כל פעם שהוא רואה אותו, אומר לי, הרב, אל תגיד שזה אני אף פעם טוב, אני אומר לו, לא, כפרה עליך, עכשיו ישתחרר מהצבא בצפון. אני אומר לו, אל תדאג, חיים שלי, מה אתה דואג? אומר, אל תגיד את השם שלי אף פעם טוב, אני אומר לו, אני לא אזכיר, אל תדאג צדיק. ושאני הכרתי אותו בצפון לפני הרבה שנים, לפני 5 שנים בערך, לפני שהוא התגייס. בכל התקופה של הצבא הייתי איתו בקשר, ועכשיו ברוך השם הוא... אמרתי לו, הוא כל כך אוהב את התורה, אומר, אני הייתי רוצה לשים כיפה, אני לא יכול. אז אמרתי לו, למה? אומר לי, יש לי חתכים מתחת לכובע. תראה, למה יש לך חתכים? הוא אומר, כי כשהייתי בא הביתה, ואבא היה מסתול, אז הוא היה לא אוהב שאני בא בשעה כזו, שלא עושה את מה שהוא מבקש, אז מעצבים הוא היה לוקח את הבקבוק שובר ונותן לי בראש. ואז בבוקר הוא היה אומר לי, בוא אליי, העוף שלי, סליחה, פגעתי, מה עשיתי? זה אני, לא זוכר אני. אז אולי היין עלה 50 שקל. ולתוצאה של זה, זה ילד שרוט עם שריטות ותפרים לכל החיים. ואתה יודע מה? זה לא שריטה שאתם מתקנים ב-50 שקל. זה שריטה שעולה ביוקר. אישה שותה במועדון, מתמסטלת, ובאים אנשים ועושים בה מה שהם רוצים, מביישים אותה, משפילים אותה, מבזים אותה, מלכלכים עליה. אתה יודע איזה סיפורים אני שומע של ילדות שחזרו בתשובה וחוזרות בתשובה, שאמרו לי ששתו עם חברים והיו אחת מיני רבים, ולאיזה מעשים הם הגיעו מהשתייה בסלון, בחדר. אתה יודע איזה דברים, ממה? מיין, משחר. מדברים שאולי עולה בקבוק 80 שקל, אולי 100 שקל עם שישייה של אקסל. אבל אתה משלם על זה ביוקר.
וזה הדור שלנו. הדור שלנו זה הגפן, תיתן פריה. והיין, ביוקר. יש הכל. אבל אין כלום. יש הכל. שפע. אבל הכל יקר. פעם אנשים היו קונים מצרכים בסיסיים ודברים ובשרים, 300 שקל חוזרים הביתה. היום את הולך לסופרים, מכל מוצר יש לך 14, 15, 16 סוגים. ומתוך הסוגים חברות שונות. ואתה לא מספיק להעביר בקופה טוט, 800, 900 שקל. יש הכל, אבל ביוקר. יש מלא נשים. אבל תשלם על זה ביוקר. יש מלא גברים. תשלם על זה ביוקר. למה? כי הלכנו על הדברים היקרים. הלכנו על הדברים המסוכנים. הלכנו על הדברים שהם לא לנו, ליהודים. הלכנו על דברים שבמקום לקדש עליהם, תימנו אותם. ושאתה מקדש עליהם בשבת, אז אתה יושב עם הילדים. אתה משחק איתם. אתה מבסוט. אתה קדוש איתם. וזה עולה לך בטוב. אבל יש כאלה בשבת שאבא מקדש בבית לילדים, ומשחק איתם רמי וקורא איתם ספרים, וקופץ איתם ורוקד איתם, באותו זמן שהוא מקדש על היין, יש אבא אחר שרוקד באיזה בר, מועדון, איך שלא תקרא לזה. הוא כביכול גם הוא מקדש על היין. רק הוא לא מקדש על היין. הוא לא אומר סברי מרנן. הוא מטמא את היין. והוא בעצם שובר את הילדים שנשארים בבית. או אותם ילדים שיש לו אותה אישה שאיתה הוא הולך ליהנות ולפרק לה את הבית. אז יהיה יין. יהיה שחר. יהיה ג'יבי. ויהיה לך גרגוס. ויהיה לך בילוגה. ויהיה לך מה לא. ואולי תשיג את זה בזול. אולי תביא מחיר פגז. אבל לרוב אתה תשלם ביוקר. יש הכל, מיכאל. אנחנו בדור שיש הכל. לא חסר כלום. לא בגשם, לא ברוח, לא במקומות, לא במחירי טיסות. אתה יכול, תבין, היום לנסוע לטורקיה הכל כלול, זה 300 דולר. תבין, 300 דולר היום זה נסיעה עם האוטו שלי, לאילת וחזור, הלכו לי 300 דולר. עכשיו, מדבר איתך פה על טיסה לטורקיה, על מיסי נמל, על בית מלון, על מאכלים, על פינוקים, על מופעים, על מה לא? ב-300 דולר. מה זה אומר? הגפן תיתן את פריה. זאת אומרת, יהיה הרבה גפן ויתנן פרי. אתה תוכל לנסוע, לעשות, להשיג, הכל בהישג יד. הכל יהיה לך. שפע. אבל מה? יראה לך ביוקר. אולי תשלם רק 300 דולר. התוצאה של זה תוצאה איומה לכל החיים. מה זה לנסוע ליהי נאפה? כלום. כל ילד בן 16, 17, 18 נוסע ליהי נאפה. למה? זול, פתוח, מטירנים, אלכוהול, סמים, מה לא? כמה גרושים אתה מגיע ליהי נאפה. אבל אתה משלם על זה ביוקר. מה, חסר נשים טובות? חסר. חסר נשים רעות? לא חסר. יש אותם בכמויות כמו גפנים. ומה אתה תמיד בוחר? את הכי יפה והנוצץ. תזכור, הוא יעלה לך ביוקר. מה, חסר גברים גבריים? עם שריר? עושה, מפתח את השריר? מיכל, קלעתי אותך. לא כפר עליך שכיוונת אותי לחניה, אני הבנתי שהבחור לעניין. אני נופל עליך היום, לא יעזור לך. חסר בחורים, בחורים? לא חסר. מכון כושר היום על 99 שקל בחודש, אתה מנוי. אני קניח, קלעתי אותך. מה לא? ומה? בסוף הכל עולה ביוקר. אתה מכיר שם מישהי? אתה יוצא עם מישהי, אתה מציע למישהי, אתה נפגש עם עוד מישהי, ובסוף אתה מתאהב המישהי, ואתה כולך שר לסרנדות, עד שאתה רואה סרנדה מסתובבת לך כמו ג'גן, נגמר לך הסיפור. למה? כי יש הכל, יש פרסטיג', יש ביו, הכל בשפע!
על השפע הזה משלמים ביוקר. מי יותר מסתבך בחיים? אותו אחד שמוכר סמים ומתעשר ויש לו X6 ו-X7 ו-X8 ו-Q9 ו-Q12? או אותו אחד שיוצא לעבוד במפעל, מביא 8,000 בחודש, ונהנה מה שיש לו, הולך לישון בלילה, קם לשגרה. מי יותר מסיכול להסתבך בחיים? זה או זה? יאו, ואני רוצה להגיד לך שלא רק שיהו, אם ה-X7 מסתבך יותר, החיים שלו בסימן שאלה כל החיים, וזה יש לו כל החיים סימן קריאה. אדם שמסתפק במועט, ואדם שמסתפק במה שיש לו, ואדם שנהנה מהפרי שלו, מהגפן שלו, מהקדושה שלו, אז זה טוב לו. אבל אם הוא ישתמש בזה לטומאה, זה יעלה לו ביוקר. היין זה גימטרי הסוד. יוד, יוד ונון זה 70. סוד זה סמך, ו' וד' 60. 6-4 זה 70. נכנס יין, יוצא סוד. אומרת הגמרא, היין גורם לאדם להיות מי שהפנימיות שלו. שהוא שותה, תראה מי הוא. היום יש מלא שתייה. ופתאום אתה רואה את מי שהם. וכל מה שיוצא מהם, זה לשלם ביוקר עליהם. כי המקומות שהיום אנשים שותים בהם, זה חפלות של חברים וחברות ובנים ובנות, הטרדות ונגיעות ואונסים ואנוסים ואנוסות. במקום שיוקחים את היין ומשתמשים לקודש. אנחנו נהיה בדור, אומרת הגמרא, דור שבן דוד בא בו, הגפן תיתן את פריה. יהיה לך הכל, מהכל, מה שאתה רוצה, חופשי, ב5 שקל, בשליחת הודעה, בעוד וואטסאפ שתי פסים כחולים, ועוד שתי וי כחול, בשנייה, אתה, שולחת, אתה, הוא שולח לה, שלחי לי, באמא שלך זה, אל ת... יאללה, נו בוא, זרימי, תזרימי, מזרים, נזרים, תזרים, זורם, כמו זה, טאק. מה אחר כך? ראית? יש טלפון, יש אייפון, יש וואטסאפ. יש פסים כחולים, בסוף מה קורה? יש או שתי פסים אדומים והוא זורק אותך, או שתי פסים אדומים והוא תפילי, או שבלי פסים אדומים הוא שם לך איקס פס אדום על כל החיים. כי הוא יזרוק אותך, כי הוא קיבל את מה שהוא רצה. ראית כמה שפע וכמה קל היה להשיג את היין? ראית כמה גפנים וכמה ענבים היו? אבל הם עלו לך ביוקר. יהיה הכל. נשים יש בטונות, גברים יש בטונות. תמצא לי איזה בחור שהוא לא ירים את העיניים על אישה אחרת. תמצא לי בחורה שהיא לא תרים את העיניים על גבר אחר. אמנם זה שיעור ראשון שלך, מיכאל. אני מאמין שאחרי השיעור הזה הוא לא יהיה האחרון שלך. אני מקווה שאני לא טועה. ואני רוצה להגיד לך ש... שלשום בלילה קיבלתי טלפון מבחורה, ילדה, בת 20 פלוס, שחוזרת בתשובה. שנתיים פלוס מינוס. והיא שמעה שיעור שלי על השואה מלפני שנה באשקלון. והיא אמרה לי, הרב, אני יכולה להבטיח לך דבר אחד. שאת העיניים שלי, אני לא ירים. כשאני אתחתן עם הגבר שלי, את העיניים האלה, העיניים האלה רק עליו יסתכלו. אתה יודע, יכול להיות שעשינו הרבה דברים בחיים, כמוני, כמוך. ואני חושב שכל גבר שיושב כאן, הדבר הראשון שהוא רוצה מהאישה שלו, זה שתהיה נאמנה לו. זה שהיא תהיה שלו, ורק שלו. ואתה יודע, יש נשים היום כמו יין, כמו גפנים. אבל הנשים של היום, אמנם בהתחלה הם טעימים והם שקרים, והם משחרים. אבל הם עולים בסוף ביוקר. כשאתה לוקח אישה, חוזרת בתשובה, מבינה את הדרך החדשה שבה היא בחרה, את הדרך שנקראת דרך המלך, שהיא הופכת להיות בת של מלך. אז היא מבינה שאם אני אשתה יין, זה יהיה רק כוס אחד עם בעלי, כי זה יהיה יפה לי. וזה יהיה רק כשאני והוא לבד, רק כדי לרצות אותו, וליהנות איתו, ואפילו לשתות רק בשבילו, ולא בשביל אף אחד. אבל זה שאתה נמצא עם אישה שהיא, יש לה יראת אלוקים,
שעובר לידה גבר והיא אומרת, אם אני אסתכל, אני אהנה ממראה שהוא לא שייך לי. ואם אני אתבונן, אני אבגוד באלוקים שנתן את הנשמה לי. ודבר שלישי שמה שיכול לקרות לי, שאתאהב או אדלק על גבר אחר. והיום לפרק בית, זה הרבה יותר מהר ממה שאי פעם חלמו, שקיים בכלל בחיים. אז שאתה רואה אחד כמו אמא שלך מכוסה וצנועה, אתה צריך להעריך את זה. שלא משנה מה היא ראתה ומה היא עברה, אני בטוח שהיסוד והשורש שלה, בלי הכיסוי שלה, הוא עומק טוב ופנימי. רק היום תשמח שיש לה עוד תובנה אחת בחיים, שמעל הראש שלה יש לה אלוקים. ולאלוקים שלה יש אסור ומותר, יש זול ויקר. ולרוב היא מבינה שהחיים של היום עולים ביוקר. כשאתה היית בן 12, טעות בגיל שלך, הייתה עולה בזול. ישר כל החברים מתקפצים, נשקים, חבקים, נשארים חברים. היום, כשאתה בן 29, מיכאל, ושיש ילד בגיל 12 בחוץ והוא רב עם מישהו אחר, הריב או הטעות זה כבר לא בזול. זה כבר ביוקר. כי היום להבדיל מ-17 שנה שלך שגדלת, היום זה כבר לא קללות ובוקסים. זה כבר לא סתירות וסריטות ואבנים. היום זה סכינים, דקירות, משפחות פשע שמעורבים, אפילו רובים, נקמות, חתכים, עם שריטה לכל החיים. כי היום יש הכל, יש גם סכינים מיוחדים, אבל כבר לא חותכים איתם בשר וירקות, היום חותכים איתם אנשים. הם יש עיניים יפות, אבל תראה מה הם רואות. וכמה יקר משלמים על המראות האלה. היום יש אוזניים, יש מלא זמרים ושירים, אבל רובם מפילים אותנו לתחתית של החיים. היום יש לשון, מה זה לשון? ארוכה. מלא לשונות בעולם, שאף אחד מהם כמעט לא נסגר. ועל מילה קטנה, שפעם היו סולחים, היום משלמים ביוקר. זאת אומרת, הגמרא, אני נותן לך עוד סימן. הגפן, בדור שבן דוד בא בו, הגפן תיתן את פריה. יהיה לך גפן, יהיה את העלה, יהיה את העצים, יהיה את הפירות, ויהיו את הענבים. לא יחסר. האדמה תעשה את העבודה שלה טוב מאוד. יהיה גם גשמים מרובים, והכינרת כמעט תתמלא. ואתה רואה פתאום את הכינרת בן פורת יוסף. והצפון קיבל גשם שהניב פירות מתוקים ומדהימים. והיקב והכרם לא שגשגו ככה אף פעם בחיים. ויצא מזה הרבה יין. רק אם זה לא יהיה בקדושה, זה יעלה ביוקר. ותור אחד שהיה באוסטרליה וראה את העולם, ומכיר את העולם, אתה יודע מה גורם השחר. לרוב משלמים עליו, אולי בכסף 200-300 שקל שקונים, אבל אחרי ששותים, משלמים עליו יוקר. בדור של אמא שלך שהייתה בגיל שלך זה לא היה. בדור של אמא שלה, סבתא שלך, זה לא היה. אבל מה שהכרתי לך כתוב בגמרא מסכת סנהדרין צדיק זין עמוד ב'. דור שבן דוד בא בו. הגפן תיתן פריה. והיין ביוקר. תזכור שיהיה הכל. ולא יישאר מזה כלום. וככל שהכל ימשיך להיות יותר, כך תשלם הרבה יותר. וככל שתחשוב שהגשם הוא זה שקובע, והרוח כבר לא קיים, תזכור שמה שמפיל אותך בסוף זה הגשם. כשבא גשם, יש גם גשם מקולל.
יש גשם שהציף ערים ומדינות. יש גשם שגמר בתים שלמים ומשפחות. אבל יש גשם מבורך. ככה גם היין. אמנם היין צריך גשם. היין קדשים עליו. אבל אם לא קדשים עליו, בסוף כללים עליו. אז יש הכל. השאלה היא מה אתה משתמש בו ולמה. הנה יש לי פה מצלמות. ברוך השם. הן משמשות אותנו לזכות את כל עם ישראל. קח אותי 11 שנה אחורה. עם המצלמות האלה הייתי מצלם אולי מפלים, מקומות, חברים, שדות, טיולים. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לשנות ולהחליף את החיים. ולהבין שעל היין, על המצלמה הזאת, מקדשים ולא מתבזים. כי יש כאלה שעם מצלמה עושים הרבה סרטים דוחים או מיותרים, או בלי מוסר וערכים. ויש כאלה שזכו עם היין, עם המצלמה הזו, לעשות זיכוי רבים, להעביר שורי תורה, ולהפיץ אותם בכל העולם, למען שאני ואתה נשב כאן בדור שבן דוד בא בו, ונחזור בתשובה. שנשתנה, שנשנה, ושנהיה טובים יותר אחד לשני, ונאמנים למי שנתן את הגפן ואמר, והיה עולם. איך היה השיעור, מיכאל? מעניין מאוד. כמובן, רוב מה שאמרת, אני חווה אותו. וכל מה שאתה אומר שזה הרבה נשים יפות, ויש הרבה דברים, ומכל דבר כל כך הרבה, אתה יודע... שפע. שפע בדיוק. לא חסר כלום. זה משהו שבאמת, שהוא כמו שמבלבל מאוד. מבלבל. קשה לדעת מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה, ואתה נסחף לזה, אבל... זה מה שאנחנו באמת חווים, ואני... כל מה שאמרת, אני מרגיש אותו. אז בתור שיעור ראשון, קלעתי לך בול. כן, בול. אז מגיע קודם כל, אתה יודע, בוא תסתכל. אני אראה לך את זה אחרי השיעור. הכנתי פה היום שיעור, הסתכל כל השיעור שלי. שמת לב שהסתכלתי לדף או לא הסתכלתי? לא הסתכלתי. אתה יודע... קרה פה דברים שלא קרו באמת אף פעם, מבחינת השידור לייב, פדיחות של... אתה יודע, כל החברים שלך והאח שלך וכולם פה הגיעו כי כולם צריכים לשמוע את זה. מה שאתה חווה, אני בטוח שגם הם מבינים. פחות או יותר הם מבינים. אבל אתה יודע, המזמינה של הערב שהשקיעה מזמנה, את ביתה, מממונה, כדי שאני אוכל להביא לפה את הצלמים ואת האורחים ואת כל המערך הזה וכל ההוצאות האלה והדלקים והרחבים ומה שאתה עוד לא חולם שיש, מאחורי כל זה, גוף של מזכירה, ומה לא, מערך שלם, שלא תוכל להבין כמה הוצאות, הרבה יותר מה שאתה חולם. ואני גאה להיות מיחידים שאף פעם בשיעורים שלי לא עושים לא הוראות קבע, לא מחתים אנשים, לא דורש כספים, לא מבקש תרומות, לא מוכר שמנים, לא מוכר נרות, לא מחרטט אחרים, ואף לא בנים ולא בנות. לא מוכר חרטות, לא אני רואה עליך, אני מרגיש עליך, בוא קנה קמיה, אמא שלך נולדה בשנת תפשיד, אין לי, אני לא מכיר. תבין, אני אמרתי לך בתחילה שזה לא היה מצולם. אני באתי עם משפחה עם הרבה כבוד. הנה, שלומי עכשיו הזכיר, אמא שלי הייתה מארחת ומחבסת ומציאת המיטות של החיילים בגבעת אולגה, בכפר הנופש. לחיילי צבא הגנה לישראל, שנים. אמא שלי זאת אדם שמטפלת באנשים מבוגרים, בזקנים, בבית אבות, באולגה. היא הייתה מחתלת, מקלחת, מתעסקת בחסד, בנתינה, באהבת הזולת. וככה גם אבא שלי, מורה ומחנך ומנהל מגמה, בבית ספר מבואות ים מכמורת, מעל 30 שנה. ההורים שלי, הם בגיל של אמא שלך. ואנחנו באנו למקום טוב. טעינו, כמוני כמוך.
גם אני טעיתי ולא מעט בחיים. ביום אחד ישבתי וחשבתי, מה אני מברך על היין שאני שותה? מה אני עושה עם מה שהשם נתן לי? כשחזרתי בתשובה לי הכל. בית שבניתי, רכבים יוקרתיים, כסף, גדים, עולמות, טיסות, הכל. אבל כל לילה הלכתי לישון עם כלום. אני הבנתי את זה בגיל 26, לפני 10-11 שנים בערך. אני מאמין שהיום אתה בגיל 29 ואתה תבין את זה, כי אתה חווה את זה כמוני, כמוך, בדור הרבה יותר מזוהה ממה שבדור שלי היה. אצלי בדור שלי לא היה אייפונים ואת כל מה שיש היום. ומה שאתה חווה היום, ואני חוויתי אתמול, תחשוב מה הולך להיות מחר. הרבה יותר גרוע. אם היום לא נשתנה, אם את השיעור הזה שאמת אני אומר שוב, אמא שלך שתהיה בריאה, זיכתה לא רק אותך ואת החבר'ה ואת כולם פה, היא זיכתה עם שלם שיצפה בזה בעוד כמה שעות וצופה בזה כרגע, כבר עכשיו בלייב. יצפה בזה באלפים וייצאו מזה תקצירים. בזכות שיושבת פה אישה שעזרה לי לארגן את הערב הזה, עזרה לי בלהביא את המערך הזה ולקיים עוד שיעור כזה, כדי שהבן שלה וכל הבנים של בורא עולם יתקרבו, יחזרו וישנו למענם. הכבוד הוא שלי. הכבוד הוא שלי. והשמחה היא שלי. וראית שהשיעור הזה היה צריך להתקיים שבוע הבא. אבל קלעתי אותך. מאז שסידרת לי תחנה איך להכנות, אמרתי, זה דג ברשת ולא שואל. מי שרוצה להזמין את השיעור, כזה שיעור, בנושא אחר, בנושאים אחרים יום-יום, לחזק את הבחורים המדהימים כמו מיכאל והחבר'ה שהוא הביא לכאן, ולתת שיעורים שממלאים את הנפש, מסמכים את הנשמה, שאנחנו לוקחים איתם, אותם איתנו לכל החיים, במתנה, מתנת אלוקים, עם דברי אלוקים חיים. מי שרוצה להזמין שיעור כזה, 050-63-222-63, מי שרוצה לקבל את העדכונים שלנו ביוטיוב, איך שיוצא לינק, קישור, סרטון, שיעור, עדכון, לוחץ עליי, רשם למנוי שם, באנגלית זה סאב, בלוח האדום, ואחרי זה על הפעמון לקבל את העדכונים. אז זה הזמן להודות למזמינת הערב הצדיקה, למרות שהקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל הברכות שיש בתורה כולה, שהבית הזה יהיה בו קדושה וטהרה, שבעזרת השם כל אשר תעשו, תמיד תצליחו. שבעזרת השם עכשיו צופים בשיעור הזה מאות אנשים, אחרי זה בבית עוד אלפים ואלפים ומצטרפים, ובשידור חוזר, וזה הכל שלך, שממך, ובאמת, באמת זו מתנה לכל עם ישראל שיש אנשים כמוך, שמזמינים את השיעורים האלה ערב ערב, שנגיע להמשיך, לתת לעם ישראל את האוכל, שלא פחות חשוב מהפיצות והמאכלים שיש כאן, זה אוכל ארוך. אני מכיר הרבה אנשים, קרס גדולה, סוויים, ברוך השם עושים גרפסים, כן, ילדים עושים גרפס על הכתף, גדולים עושים בלי כתף, אבל אחרי הגרפס הזה נשאר להם חלל ריק בלב, עם נפש פצועה ונשמה מדממת. ובשביל זה שיעורי תורה, כדי שנתחזק, נחזק, נמשיך להגדיל תורה ולהדירה. אמן ואמן. אז אני מודה לך, השיעור הזה כולו לילוי נשמת ההורים שלך. לילוי נשמת איבון. איבון. איבון בת פורטונה. בת פורטונה. ואסתר בת פורטונה. ולילך בת אסתר. שהיא החברה שלך. היא אחותי. לא, כן, אמרתי, היא אחותך. אבל היא נראית חברה שלך. אני אגיד למה אמרתי, חברה סלש אחות. לא משהו אישי חס שלום. אני זכיתי שיש לי שתי אחים שאני מטורף עליהם. אני בלי אחים שלי, חיי אינם חיים. אבל לפעמים יש אחים, כי בהתחלה הרי הציגו אותך בתור אחותה עם מיגרנה. אז אפשר להציג אחיות, ואני לא יודע כמה אחיות יש לכם ועוד כמה אחים. אבל יש אחים שהם בעצם לא אחים, ויש אחים שבעצם הם חברים, ויש חברים שהם יותר טובים מאחים. ופה אני ראיתי ככה מהקרבה והאכפתיות, ראיתי אחות שהיא חברה. ושאתה רואה אחות שהיא גם חברה, אז זכו האחים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר,
אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.